רב רבותיי, היום מדברים, שבוע שעבר דיברנו על התקיעות, אתם זוכרים או לא? משם מצא מחרבקו. כן, תקיעות, תשרה, למה קרימה, למה זה. הסיום של זה, של שבוע שעבר, זה שבתוך השופר יש אברהם, יצחק ויעקב. נמצאים בתוך השופר, נכון או לא? כן. שנאמר? יצחק בראש, אברהם בראש. תקיעה מי זה? אברהם. תקיעה. אברהם זה תקיעה. כל העולם עשה אותו ישר, כולם היו עקומים. עד שהוא בא ועשה את העולם ישר. אז כאלה מצוות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. הם לא יודעים שכל מה שאני בא לשיעור זה בגלל הקוסטה שלך. השיעור זה רק בונוס. תקיעה זה אברהם, כל העולם ישר. שברים זה יצחק. גינוח הגנע. קיבל הרבה גניחות, עשיו. וקיבל הכי הרבה מכות. יעקב. תרועה זה יעקב. ברור. יגידו לכם, יש לך איזה וורט לראש השנה? אז תגידו להם את הוורט הזה. בתורה כתוב זיכרון תרועה. ומצד שני כתוב יום תרועה יהיה לכם. אז תחליט. זה רק לזכור את התרועה? או גם לתקוע את התרועה. תחליט, או יום תרועה יהיה לכם, או זיכרון תרועה יהיה לכם. תלוי אם זה שבת או יום רגיל. יפה. אם זה ביום שבת, אז רק תזכור את התרועה. אם זה ביום חול, אז תעשה את התרועה. במקדש תקעו גם בשבת. יפה. יפה. אבל הגמרא מביאה מפה ראיה, הנה אתה רואה שהתורה רומזת? את העניין. בסדר. תגידו לי בבקשה. כשכתוב זיכרון תרועה יהיה לכם, המסורה מביא שתי פסוקים. את זה אני רוצה שתרשמו, שלא תגידו לי אחר כך, לא רשמנו, אז לא זכרנו. המסורה מביא שתי פסוקים. זיכרון תרועה יהיה לכם, אין זיכרון לראשונים. פסוק שני, אין זיכרון לחכם עם הכסיל. מי יכול לחזור על מה שאמרתי? אין זיכרון לראשונים. בפסוק כתוב, זיכרון תרועה יהיה לכם. המסורה מביא שתי פסוקים. א', אין זיכרון לראשונים. ב', אין זיכרון לחכם. עם הכסיל. תחזרו על הפסוקים האחרונים. בשלמה המלך, במשלי, קהלת. ברור או לא? אין זיכרון לראשונים, והפסוק השני, אין זיכרון לחכם עם הכסיל. אני רוצה להגיד לכם וורט. מה הוורט? אם כתוב זיכרון תרועה יהיה לכם, אז התורה מביאה את אברהם, יצחק או את יעקב? יעקב. זיכרון תרועה. יצחק. יצחק זה שברים. יעקב. נכון? אני שואל, איפה אברהם, יצחק? למה אתה לא אומר זיכרון שברים, זיכרון תקיעה? תגיד אותם, למה אתה לא זוכר אותם? מה הפסוק הראשון שאמרתי? אין זיכרון הראשונים. אין זיכרון הראשונים. לא זוכרים את אברהם ואת יצחק. מה הפסוק השני? אין זיכרון לחכם עם הכסיל. מי שהיה לו ילד, גם כסיל וגם חכם, לא זוכרים אותו. זה יצחק. אברהם היה לו ישמעאל ויצחק. יצחק היה לו, יעקב. ועשו. לכן לא זוכרים אותם. אין זיכרון לראשונים? השני עונה. כי אין זיכרון לחכם עם הכסיל.
ברור לבורט הזה? רשמת אותו או לא? אין זיכרון לחכם עם מקסיל. הפסוק השני זה אין זיכרון לחכם עם מקסיל. והראשון זה אין זיכרון לראשונים. חכם עם מקסיל. כסיל. כסיל. אין זיכרון לחכם עם מקסיל. כתוב פעם יום ופעם זיכרון. איך? הבנתם או לא? ולמה כתוב פעם יום ופעם זיכרון? איך? ולמה כתוב פעם יום ופעם זיכרון? בתורה כתוב יום תרועה יהיה לכם, זה כשחל ביום חול, אז תתקעו. זיכרון תרועה, לזכור את התרועה, זה ביום שבת שאסור לתקוע בשבת. כמו השנה. כמו השנה. גודמכתן זיזרין דומנכת, זרן דרמנכת, זיכרין דרמנכת. יו, יו, יו. מה זה יו, יו? הנה. זה לא רק הבנת את זה, גם עשית מזה יו, יו. עכשיו ברור. זהו, עד כאן. עכשיו אני רוצה את הוורט השני, את זה אני רוצה שתזכרו. אחר כך את השלישי, אבל זה השני. תגידו את האמת. מי הראשון שגרם את חורבן בית המקדש הראשון? מנשה. השני, וגם גרם את הגלות שיש לנו עד היום. קוראים לבן אדם הזה עשיו. ויזעק. זעקה גדולה ומרעד מאוד. ויזעק זעקה גדולה. ויזעק זעקה גדולה. לא כתוב מרה, איפה כתוב מרה? ויזעק זעקה גדולה עד מאוד. כתוב מרה? במגילה כתוב, כן. ויזעק, ירדה דמעה מעינו הימנית, נחרב בית המקדש הראשון. זעקה, ירדה דמעה מעינו השמאלית, נחרב בית המקדש השני. גדולה, נתקעה אחת בעינו, ועל זה יש לנו גלויות עד היום. שאם חס ושלום הייתה יורדת הדמעה השלישית, לא היה נשאר מישראל כלום, חס ושלום. אצל הקדוש ברוך הוא, כשבן אדם עושה משהו מהלב, הוא הורס עולמות. הוא הורס עולמות. יעקב לקח לו את הברכות. תגידו את האמת. כמה אנחנו בכינו מאז שעשיו בכה עד היום? כמה יהודים בכו בעולם? ביליונים! גלים של הוואי, של דמעות. הדמעות שלנו לא יכולו לחסל את הדמעות שלו? לא ביטלו את הדמעות שלו? אתם יודעים למה לא ביטלו? כי זה מין במינו. כתוב מין במינו, לא בטיל. נופל לך חלב לתוך בשר, כמה בבשר יהיה כדי לבטל את החלב? 60. נופל חלב, נבלה בתוך חלב, תאורה, לא מתבטל. למה? זה מין במינו. מין במינו לא בטיל, אפילו באלף. עשיו יש לו דמעות, אנחנו עושים דמעות, לכן זה לא מבטל, כי זה מין במינו. מין במינו לא בטיל. רגע. עשיו בוכה מה שאנחנו בוכים? עשיו בכה על דגן ותירוש. שלא הביאו לו דגן ותירוש. אנחנו בוכים על גלות השכינה בכלל. אנחנו בוכים על הקדוש ברוך הוא. אז זה מין במינו או לא? לא. לא. אז למה לא מבטלים את הדמעות? למה הדמעות שלנו לא ביטלו את הדמעות של עשיו? עד היום! הרב קלימי, למה הדמעות שלנו לא ביטלו את הדמעות של עשיו? כי הן מתערבבות. איך? הן מתערבבות בדמעות של עשיו. נו, זה מין במינו. מין במינו לא בטיל. למה לא ביטלנו אותם עד היום? זה מין שלא מינו. למה? הוא בוכה על דגן ותירוש, אנחנו בוכים על מה?
גלות השכינה. עכשיו תגידו אתם, אם ככה למה לא מבטלים אותו? זה לא, זה מין בשאינו מינו. למה זה לא מתבטל? מה התשובה? כי גם אנחנו בוכים כמו שעשיו בוכה, על דגן ותירוש. הבנת למה זה לא מבטל? עם כל הצדיקים, וכל הגלות, וכל מה שהם בחו באמת מכל הלב, אבל יש הרבה דמעות בעם ישראל, שהם בעצם מוכרים על דגן ותירוש, שנאמר, מעונה, אלוהי קדם, ומתחת, ויגרש מפניך, ויאמר, וישכון, ישראל בטח, עם ישראל צריך לשכון לבטח, מה המשך? בדד! אז למה אנחנו בדד? אם וישכון ישראל בטח, למה בדד? למה אנחנו בודדים? עם צרות? אין יעקב. כי אין יעקב, כי הבכי של העין של יעקב. אה? אין יעקב לאן? אין יעקב אל ארץ? דגן ותירוש. אתם זוכרים את הפסוקים? כי אין יעקב אל ארץ דגן ותירוש. אדוני, העיניים של יעקב זה על ארץ דגן ותירוש. בגלל שאתה בוכה על דגן ותירוש, לכן אתה יושב בדד, וישכון ישראל, בטח. למה בדד? כי אין יעקב אל ארץ דגן ותירוש, כי העיניים שלך כמו עשיו. אתה בוכה על דגן ותירוש, לכן זה לא מבטל את הדמעות שלו. ברור עד כאן? לא מבטלים את הדמעות של עשיו. איך כתוב בפסוק? מדוע לא בא בן ישי? גם החודש. גם היום? גם היום. גם תמול? על? הלחם. הלחם. מה זה? מדוע לא בא בן ישי? למה המשיח לא מגיע? גם תמול? גם היום? כל יום מחכים, הוא לא בא, הוא לא בא, הוא לא בא, למה? כי על הלחם. על הלחם! כי אתה מדבר על... מחפש לחם אתה מחפש, לא את המשיח. אם אתה מחפש את המשיח, הוא היה בא. בעיה שאתה על הלחם. מדברים על הלחם כל הזמן. כמה על הלחם, כמה על... זה מה נוכל, מה נשתה. זה וורט יפה, אבל שאול לא התקבל לזה. שמעת מה שהוא אומר? אומר התורה, יש לה פנים אחד, אבל יש 70 פנים. להגיד לך, כשהתורה כותבת משהו, אתה צריך לדעת, הוא הוציא ממנו את העיקר. לא רק את הפשט, אלא גם את הפרדס. תכנס לפרדס של הפוזים, יש הרבה תפוזים. לא מה כתוב על הלחם? כי הראש שלך רק בלחם. כשאתה מדבר לקדוש ברוך הוא, אז אתה מדבר חפיף. כשאתה מדבר על הלחם, אתה מדבר חזק. אז תעשה הפוך. עליו מדבר חזק ועל הלחם מדבר חלש. ריבונו של העולם, אני רוצה שהמשיח יבוא. זה הכי טוב בשבילי. אבל אתה יודע מה, אם אתה לא רוצה להביא אותו עכשיו, אז תביא כמה גרושים. בסדר. בדיוק. צריך קודם כל שיהיה מה העיקר ומה התפל. מה אני מבקש עיקר? יש כאלה בהזמנות מה כותבים? החתונה תתקיים בכותל עם משיח צדקנו במהרה בימינו. ואם לא, אז בנפטון, משעה 2. כן, יש כאלה כותבים ככה בהזמנה. הם בטוחים שבעזרת השם... חבד אולי, יחי אדוננו מורים. את מה שאמרתי עכשיו, אתם קלטתם את הנקודה? מה הנקודה? למה הדמעות שלנו לא מבטלים את הדמעות של מי? של עשיו. של עשיו, למה? מכיוון שהוא בוכה על לחם, אתה בוכה גם על הלחם. יפה, אבל אם אתה היית בוכה על השכינה, והוא היה בוכה על הלחם, האם מבטלים או לא? מבטלים. יפה. מה זה תרועה? זה בכי או לא? זה כבר... הגמרא אומרת, תרועה זה הילול ליילל. מה זה הילול ליילל? בוכה. בוכה, נכון? כתוב זיכרון. תרועה, מה? גונח. לא, זה
גינוחי גנח זה שברים. יש גינוחי גנח ויש אילולי ילל. אילולי ילל. מה זה? בכי. זיכרון תרועה יהיה לכם. רוצים לזכור את כל הבכיות שבכיתם. מה הפסוק הראשון? אין זיכרון לראשונים. למה לא זוכרים את כל הבכיות שבכינו עד עכשיו? כל הצדיקים שבכו. איפה כל זה? איפה כל הבכיות שבכינו? למה זה לא ביטל את עשיו? פסוק שני מתרץ, מה? אין זיכרון לחכם ממקסיל, כי גם החכם וגם מקסיל בוכים אותו דבר. אתה ועשיו בוכים אותו דבר. בשביל זה זה לא מבטל. ברור? ברור התשובה והשאלה? זהו. עכשיו, כשאתה תוקע בשופר, למה השופר מבלבל את השטן? כי השופר מביא מול הפנים שלו את אברהם, יצחק ואת יעקב. השטן לא יכול לעמוד נגדם. איך הם מגיעים דרך השופר? שופר בגימטריה? בואו נראה אם למדתם ליבה. 580. שופר בגימטריה? שין ורש זה 500. לא, 586. תזכרו את המספר הזה? יפה. יעקב אבינו, אברהם זה חסד. חסד כמה זה? 72. יצחק זה גבורה. גבורה 216. גבורה זה 216. 216 ועוד 72? 288. בסדר? הנה 288. יעקב זה רחמים. רחמים כמה זה? רש חית 208. 298. 298 ועוד 288. 586. חסד, גבורה ורחמים. השטן בעורביו. לא יכול להיכנס. יעקב זה לא אמת? מה? יעקב זה לא אמת? כן, יש מידות, מידות, ויש את הבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו זה אמת. יעקב בספירות הוא תפארת. אבל בעולם הזה זה רחמים, יצחק זה גבורה, יעקב זה, ואברהם זה חסד. חסד, גבורה ורחמים זה שופר. כלומר, הם נמצאים לא רק בתקיעה ובתרועה, במשברים, אלא גם בתוך השופר עצמו. ברור? לכן, מכסחים את השטן. עכשיו, לגבי ראש השנה. זה יום הדין או זה לא יום הדין? מה אתם אומרים? יום הדין. בשלושה פרקים העולם, בארבעה פרקים העולם נידון. בראש השנה כל בני מירון, כל בני האדם עוברים לפניו כבני מירון. פתאום יום הדין, יום שאתה לא יודע מה הולך להיות, מגיע טור, טור, אור החיים, סימן תקפה. תף קוף פה א', מה אומר? שמנהגו של עולם, אדם שיש לו דין, לובש שחורים, מתעטף שחורים, מגדל זקנו, ואין חותך ציפורניו. למה? לפי שאינו יודע איך יצא דינו. אתה לא יכול לדעת. איך? אבל ישראל, אינם כן. לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, מגלחים זקנם, חתכים ציפורניהם, אוכלים ושותים ושמחים בראש השנה. זה גמורים לגמרי, זה אנשים גמורים. למה? לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס. זאת אומרת,
ראש השנה רגיל בלי ניסים, מה חותמים אותך? גמור. אין לך סיכוי לצאת. שעשה לי נס. אתה יוצא מראש השנה, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אם עושים לו נס, תקים מסמודה. אה? שנה, שנה, לא ראה שנה. תגיד לי, אתה משקשק? אתה גמור? הטור כותב, אתה הולך להתלבש כמו שצריך, למה? כי אתה בטוח שיעשה לך נס. אתה יודע מה זה נס? נס זה מעל הטבע. זאת אומרת, מבחינה טבעית, אתה בראש השנה גמור. זה ככה כתוב. זה לא... זה טור, טור, הבן של הראש. כי בראש השנה יש סתירה גדולה. מה פירוש המילים? יושב בסתר עליון. מי זה יושב בסתר עליון? בורא עולם. מה חשבת? יושב בסתר מי? העליון. עליון. הקדוש ברוך הוא נמצא בסתירה עצומה בעולם. זה סתירה. מה הסתירה? ועשו לי מקדש. הוא לא מסתדר אבל שהוא יושב, כי הוא לא יושב. יושב בסתר עליון בצל שקי התלונן. הוא לא מסתדר. כאילו זה המשך עליו שהוא עצמו יושב אצל עצמו. בצל שדה התלונן, הקדוש ברוך הוא נמצא במקום גבוה, אבל מצד שני... זה, בצל שדה התלונן, מה זה? יושב בסתר העליון, הקדוש ברוך הוא נמצא עליון מעל כל הדברים, ופתאום הוא יורד לאיפה? לשדי. הוא יורד לאן? לעולם הזה. איך אתה יכול להיכנס לפה? השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. אז איך משכנתי בתוכם? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איזה בתוכם? צמצם, צמצם. איך אתה מצמצם? אתה לא יכול, אתה אי אפשר, השמיים לא יכלכלו לך, איך תצמצם? סתירה. עוד סתירה. ראש השנה. הסתירה הכי גדולה שיש בכדור הארץ, זה המילים האלה. ראש השנה. אין סתירה יותר גדולה מזאת. לא, לא. שנה זה עיגול, ריבוע או מלבן? עיגול. עיגול. למלבן יש ראש? ארבע ראשים. לריבוע יש ראש? ארבע. ארבע. כמה ראשים יש לעיגול? אפס. כלום. אז השנה זה עגול או לא? אחד אם זה 12 חודשים זה לא עגול. מה? כל דבר שהוא חוזר על עצמו הוא עיגול. אולי הוא מתומן. מה? אולי הוא מתומן. תסתכל טוב. שמונה צלעות יש לו. אתה לא רואה איזה? אין שום צלע. שאלו ערבי כמה צלעות יש במלבן? אמר 10. ולא הגעת לזה. אומר אבא שלי שלום מנגל, שהוא מלבני, הוא שם דווקא 10 צלעות שם. מה אתה אומר? מה אתה עונה? אם עיגול, אם שנה זה עיגול, איך אתה אומר ראש השנה? אין ראש לעיגול, מה אתה לא קולט? אין! אתה נולדת בתוך העיגול. מתחילת העולם הקדוש ברוך הוא התחיל את העיגול, אבל אתה איפה נולדת? בתוכו. איפה? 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 תראה לי. איפה? תראה לי איפה הנקודה. איפה זה מתחיל? ארכימדס אמר, שאם הוא היה חי מחוץ לכדור הארץ, הוא היה מסובב את הכדור. רק מי שחי מחוץ לכדור יכול לסובב את הכדור. מי שבתוך הכדור לא יכול לסובב את הכדור. עם ישראל היחידי בעולם שהוא כל הזמן יוצא מחוץ לעיגול. מי שמחוץ לעיגול עושה ראש לעיגול.
מי שבתוך העיגול לא יכול לעשות ראש לעיגול. מתי עם ישראל נברא? לפני בריאת העולם או אחרי? אחרי. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה פירוש המילה בראשית? בשביל ישראל נברא כל העולם. מה היה עוד לפני? הוא עדיין לא נברא, אבל עם ישראל. הוא עדיין לא נברא. כן, אבל אם אני בורא את זה בשביל זה, בשבילו, זאת אומרת, הבן אדם קיים או לא קיים? זה הכנה. הוא קיים. אם אני קונה בגדים לתינוק שאמור למלד לי עוד חצי שנה, זה נקרא שהוא קיים? בוודאי. פשוט. למה? משום שהוא קיים בפוטנציאל. הוא צריך לצאת מהכוח אל הפועל. זה עוד עניין. אבל הוא קיים. התורה נמצאת תתקעת דורות לפני העולם. עם ישראל נמצא לפני העולם. הם מתאימים. שניהם מחוץ לעיגול. למה? זה מחוץ לעיגול, זה מחוץ לעיגול. מתאימים. אם עם ישראל לא היה נברא לפני בריאת העולם, אין ראש השנה. למה? מה זה ראש השנה? זה היום תחילת? אנחנו עם ישראל הולכים בראש השנה לתחילת המעשים. השטן נברא אותו זמן או לא? אם הוא לא נברא, הוא לא יכול לקטרג. אנחנו יוצאים לחיים טובים ולשלום. אם אני הולך חזרה לתחילת העיגול, אין שם שטן. מה זה שטן מתבלבל? הוא לא פה. הלו, זה לא האזור פה, אני לא מכיר את המקום. מה עושה השופר? עלה אלוהים בתרועה. מה זה? אלוהים זה טבע. אלוהים זה גימטריה הטבע. אתה מעלה, עלה אלוהים בתרועה. אתה מעלה את כל הנושא של הטבע, את כל השליטה של אלוקים בטבע, מעלה אותה לאדוני בכל שופר. אדוני זה מידת הרחמים. אתה מעלה את זה למקום אחר. זה לא המקום הטבעי בכלל. עולים למעל הטבע. למה חתן שובר את הכוס? עם הרגל. שבור עם הראש. למה הוא שובר עם הרגל? ולמה הוא שובר כוס? כמה זה כוס בגימטריה? 86. גימטריה? הטבע. אדוני, אם אתה רוצה להתחתן, את זה אתה צריך לשבור. אם אתה לא שובר את הטבע, אין חתונה. למה אישה לא שוברת גם? אישה לא צריכה לשבור את הטבע שלה. היא נולדה כחומר ביד היצר. אתה המפעיל. אתה צריך לשבור את הכוס. עם מה? עם הרגל. תפסיק עם ההרגלים האלה. מה שהתרגלת עד היום זה לא זה. תשבור, תתחיל לעלות למעל הטבע. אתה רוצה נישואים? זה להיות רם וניסה. ברור. זה לעלות את הטבע למעלה. אתה רוצה להיחתם לחיים טובים? השאלה באיזה אזור אתה נמצא? בטבעי או מעל הטבע? מעל הטבע אתה נידון בסקירה אחת. מתחת לטבע אתה כבני מירון. לאט לאט, אחד אחד, הלו, יש פה דין, יש דיין. אבל אם אתה בסקירה אחת, אתה עולה למקום אחר לגמרי. השנה זה הכי ברור כבני מירון, כי בגלל כל מה שקרה שנה שעברה, אז כל אחד רק אחד אחד נכנס. למה? כי אנשים נדונים בבית משפט, אנחנו לא. אנחנו לא כבני מירון, לא רוצים כבני מירון. רוצים להיות בסקירה אחת. שאלוקים דן אותנו בסקירה אחת, זאת אומרת מעל הטבע. אני מעל הטבע, אתה מעל הטבע, בטבע יש אנשים מתים, חולים וזה, אני לא פה! אני לא פה! ישים בן אדם, מתנהג מעל הטבע, אלוקים ישים אותו בדין במשפט מעל הטבע. אם הוא יתנהג כמו הטבע, אז יש משפט חבוב. תראה לפי המשפט מה קורה איתך. שמעתם? צריכים לדעת שיש הבדל בין אדון עולם אשר מלך מתי? איך אתה קורא לו מלך אם לא היה פה אף אחד? איך אתה קורא למלך אם אין פה אף אחד? קודם כל, היה מלאכים לפני. לא, מה פתאום? מי אלה המלאכים? יש בני אדם. עם ישראל נמצא ביום הראשון. אין אף אחד. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. איך אתה מלך? אם אין מי שיגיד לך שאתה מלך, אתה מלך? את ההמשך אני מבין. מה ההמשך? לעת נעשה בחפצו כל, יש אנשים,
יש זה, מה? אז זה מלך, שמו נקרא, אפשר לקרוא לו מלך, כי יש מי שיגיד לו מלך. אז איך אתה אומר, אדון העולם אשר מלך? בטרם כל יצא נברא, איך הוא מלך? אין מי שיגיד לו מלך. מה אחר כך? תכלות הכל, הכל הלך? מה? לבדו. ימלוך לא רע, איך הוא מלך? אבל אין פה אף אחד. שתי סוגי מלכים יש. יש מלך בלי ברואים, ויש מלך עם ברואים. מלך עם ברואים זה מלך מוגבל. מוגבל, אני צריך להגיד לך מלך. אתה מוגבל. יש מלך בלי ברואים. הוא לא מוגבל, אף אחד לא מגביל אותו. ונשגב השם לבדו. אם ידון אותי בראש השנה, אדון העולם אשר מלך בטרם כל יצא נברא, אני יוצא זכאי. אם הוא ידון אותי בתור מוגבלות, אז אתה מוגבל, יש מוות, יש מחלות, יש בעיות, אתה בהגבלה, חבוב. השאלה, לאן אתה זורק את עצמך בראש השנה? שמעתם? אם אני בראש השנה, אומר, זה היום תחילת מעשיך, אני רוצה להיות בהתחלה של המעשים, עוד לא נבראו ברואים ולא מלאכים ולא שטן ולא אף אחד. אני רוצה להיות באזור ההוא. אתה יוצא זכאי. אבל אם אתה תהיה באזור השני של בני מירון, אתה לא בסקירה אחת. אתה בבני מירון. בבני מירון יש בעיה. למה? מה זה מירון? יש מלאך שנקרא מטטרון. יש לו שתי טטים באמצע השם שלו. תוציא את הטטים, יהיה כתוב מירון. טטים, שתי טטים זה חי. כל זמן שאתה כבני מירון, עדיין לא הכנסת את הטטים לבפנים. אתה לא יודע אם אתה חי או לא. רבי מאיר למד תורה מאלישע בן אבויה. איך כתוב שם? רימון? מצא. תוכו? מה זה תוכו? שתי הטטים. לקח את החיות של מטטרון, ואז נשאר רימון. וזה מירון גם. להגיד לך, שאם אתה הולך במוגבלות, אז אתה בבעיה. אם אתה עושה משהו מעל המוגבלות, למה בראש השנה אין בקשות? למה אתה לא מבקש בקשות? אם אני מבקש בקשות, סימן שאני במוגבלות. במוגבלות. אתה במוגבלות, אני אדון אותך לפי המוגבלות. איך? לא בתפילות. בצד. בהוצאת ספר תורה תעשה את זה. אבל לא בתפילות. בתפילות, ידע כל פעול, כי אתה פעלתו. יבין כל יצור, זה מה שאני רוצה. לא משפטים, לא עניינים, אתה מלך על כל העולם בלי משפט. כי אחרת מלך במשפט יעמיד ארץ. אני רוצה להיות מלך פורץ גדר. מחוץ לגדר הרגיל. במקום שדנים אותי רק לחיים טובים. זה העבודה של ראש השנה. אם בן אדם לא יודע את העבודה הזאת, מה הוא נכנס לראש השנה? בראש השנה אתה חייב לדעת שאתה הולך לאזור אחר לגמרי. אני לא באזור של השטן, של הכתרוגים. תמליכוני עליכם. הבנתם? אין התפרטות, אין פרטים. פרטים זה מורכבות, מורכבות זה מוגבלות, מוגבלות זה עולם הזה. עולם הזה זה משפט. הכל אחוד, הכל מאוחד. אם אתה נעלם בראש השנה, אתה נולד במקום אחר. אם אתה מעלים את עצמך בראש השנה, אתה נעלם, אתה נולד במקום אחר. אתה מתחיל חיים חדשים. אם אתה לא נעלם, אז נמשיך את הדין כמו שצריך. נעלם זאת אומרת שבן אדם אומר לקדוש ברוך הוא, גדלימו כראשים, דפקנו דלתיך, אני כלום שבכלום. אין לי כלום, אני נעלם. אתה נעלם? אין בעיה. אם אתה נעלם, אתה תחיה מחדש. אז זה אותך חדש.
אבל אם אתה חושב שאתה משהו, אין זה ראש השנה, בוא הנה, תקעתי בשופר, תקעתי, מה זה? כל אחד מתגאה על התקיעות ועל הזה. אם אתה מתגאה, הלך לך ראש השנה. אתה צריך ראש השנה להיות הכי כפוף. הכי כפוף שבעולם. בא הביתה, הכל בסדר, הכל טוב, אין מתרגזים, לא מתרגז. ראש השנה אצלך זה אין התרגזויות. שישברו, שיעשו, נפל התקרה, רעידת אדמה, שום דבר. לא זזים מהמקום. אני לא מתרגז בראש השנה. מי שלא מתרגז בראש השנה, הוא לא נכנס למוגבלות. אם אתה לא נכנס למוגבלות, אתה מעל הטבע. מעל הטבע אתה נידון ישר לחיים טובים מול שלום. אבל אם אתה כעסת, אתה טבעי? אתה טבעי, בוא, כבני מירון. בוא. אחד אחד. תלוי איפה אתה שם את עצמך. יש חצי יום שאדם הראשון לא חטא, ויש חצי יום שהוא חטא. אם אתה בחצי היום שלא חטא, אין לך מה לדאוג. אם אתה בחצי יום שהוא חטא, אז זה ספרי מתים, ויש דינים, ויש דיין, ויש עניינים. שאלה, איפה אתה שם את עצמך? תזכרו את זה. בראש השנה, יש כאלה בראש השנה, יום הדין אצלהם. מה קרה? לא. בין מנה למנה תהילים. שום כלום. גם אתה, אל תזוז. הלו, תירגע. תירגע. מה קרה? אם אתה מביא שמחה, שמחה זה דבר שהוא לא טבעי בדרך כלל. הוא לא טבעי. הטבע של העולם זה דיכאון, כמו שרואים היום. הטבע זה דיכאון. אתה שמח, אתה מעל הטבע. אתה לא מעיר היום, אתה היום בשמחה, זה מעל הטבע. כי בדרך כלל, אתה אוהב להעיר. בדרך כלל אתה אוהב להעיר. למה זה פה? למה לא סדרו? למה לא עמד? למה אין אוכל? למה אין סלט? למה פה? למה שם? יש כאלה אנשים שזה מה שהם רואים. הייתי עם יהודה ברקן בחוץ לארץ, פייב טאון. באיזה מקום בארצות הברית? עשיר גדול, 32 סוגי סלטים היו בשולחן בערב שבת. איך שהוא נכנס אמר, למה אין מלח? לא, כדי מצווה לכולם מלח. כל קום הלכה תקריב מלח, אולי כאילו זה. אמרת לו, תגיד לי, את כל הסלטים אתה לא רואה? אין מלח אתה רואה? אני לא מבין את זה. אין מלח, לך תביא את המלח. זה הסוג ה-33. לא, זה ה-34. מה זה? מה קרה? יש אנשים שאיך שהם באים, הם מסתכלים ישר על האזור השחור. אם אתה בן אדם שמסתכל רק על האזור הלבן, אתה בראש השנה נחתם לחיים טובים מול שלום. זה פשוט תלוי איפה אתה שם את עצמך בראש השנה, מחוץ לעיגול או בתוך העיגול. עיגול זה מוגבלות, זה עולם הזה, זה גויים, זה כל האזור. אתה מחוץ לעיגול? אתה תסובב את העיגול. אתה מסובב את ראש השנה שלך כמו שאתה רוצה. לכן שימו לב, יש הרבה סגולות, תקראו. יש הרבה סגולות בראש השנה. כל הסגולות האלה, מה זה? למה עושים סימנים? מה זה סימן? סימן זה לא, זה מעל המחשבה. סימן זה בעולם האצילות. אני רוצה לעלות לעולם האצילות. אני רוצה שידונו אותי לפי עולם האצילות. לא עולם הבריאה ולא עשייה ולא זה. רוצה להיות נידון במקום אחר לגמרי. במקום הכי עליון בעולם. זה מקום שנקרא ליד אוצר מתנת חינם. הכל אתה מקבל באהבה. וזה בשמחה גדולה. כבודו מחליף את הרב יוספי? יהי רצון שהשם ייתן לכם ברכה והצלחה, גזרות טובות, בריאות, נחת ושמחה. ימלא משורות יבואו לטובה וכל הישועות יחולו עליכם. ואני מבקש מחילה אם פגעתי במישהו. מחו לך? שלא יהיה פדיחות בראש השנה, אני אבוא שם יקרעו אותי.